אנחנו מתחילים עם רידה ג'אבר. שלום. ברכה. אתה מנהל מרכז אמן, שזה מרכז שמטפל באלימות בחברה הערבית, או לפחות מנסה לדכא נכון, אותה. נכון, מנסים לטפל בתופעה הזאת של אלימות ופשעה, לא רק אלימות. תגיד, לאן זה הולך? 24 נרצחים, עוד לא גמרנו את מרץ, מתחילת השנה. מתחילת השנה, שנת 2020, השנה נסגרה ב-113 נרצחים, עלייה מ-2014 עד שנת 2020, עלייה של הכפלה. מ-54 נרצחים ל-113, הנתון הוא מדהים, הוא בלתי נתפס. זה נתון מטורף, ועל פי המספרים האלה, עם קצת מתמטיקה שאני יודע, אתם הולכים לשבור את, החברה הערבית הולכת לשבור את שיא האלימות עד סוף שנת 2021. אם אתה לוקח כנתון את ההשפעות של הקורונה, ההשפעות של העניין המצב הכלכלי, המצב של החמרת המצב הכלכלי והעוני בתוך החברה הערבית, אי טיפול למשטרה בתופעות, בתופעת הפשיעה, עמקת השוק האפור, עמקת הכלכלה השחורה, עמקת האי טיפול בנושאי העומק של תופעת האלימות ופשיעה, אנחנו לצערי הרב, אני אומר את זה, אנחנו צפויים ש-2021 תהיה מדממת ביותר, אני לא בטוח לגבי 2022, בלי מעשה אמיתי, משמעותי, הנתונים הם בסימן של עלייה, אנחנו לא צפויים לירידה. איפה אתה גר אגב, אם מותר לשאול? אני גר בטייבה, וטייבה מעניינת, כי טייבה בשנות, לפני 10 שנים, היא הייתה אולי המקום הכי, יש בו פורענות מבחינת פשיעה, הרציחות, כן. הפשיעה מאורגנת. והיום? הטייבה היום נרגיעה, וזה אומר משהו על היכולת של המדינה לעשות משהו, או היכולת של המשטרה לעשות משהו בנושאים של הפשיעה. אתה והמשפחה שלך... דעתי, כן. דעתי, אני צריך ללמוד, המשטרה צריכה ללמוד ממה שקרה בטייבה, גם החברה הערבית צריכה ללמוד מה שקרה בטייבה. מה היה שונה שם? מה שונה שם ממה שקורה בקלנסווה, ג'לג'וליה, ובכל יתר הערים והיישובים הערבים שהאלימות שם גואה? מה שונה? תשמע, אני חושב שעדיין בטייבה הייתה המחאה החברתית, המחאה של ההמון, שיצא בצורה ספונטנית, אבל עקבית, נגד הפשיעה, אחרי רצח מנהל בית הספר יוסף שהין בטייבה, אני חושב שזה עשה משהו למנגנון הממשלתי, והם התחילו לחשוב יותר למגר את התופעה בטייבה. גם יש תהליכים חברתיים שקרו שם, שגם סייעו לעניין הזה. אז איך אתה מסביר שהמודל הזה לא הועבר ליישובים ערבים אחרים? אני לא יודע להסביר את זה, אני יכול להסביר שהמשטרה, אני יכול להסביר רק לתאר את המציאות, המציאות שהמשטרה לא עושה למשל בקלנסווה את מה שעשתה בטייבה. מה שקרה בקלנסווה זה מדהים, רצף של רציחות, רצף של מעשה פגיעה באנשים, לא מפוענחים, ובגלל שזה לא מפוענח, אנשים מבינים, עבריינים מבינים שאפשר להמשיך לעשות את הדבר הזה, הם מקבלים סוג של חסינות בתוך היישוב שלהם, ולכן חסינות אני מתכוון מהמשטרה, היא לא נותנת, אני מתכוון שהיא לא בוגעת בהם, היא לא מתאמצת למצוא אותם, ולכן התוצאה תהיה, רצף של אירועים. אתה מדבר על משטרה, בוא נעלה לבל אחד, דרגה אחת יותר גבוהה, זה עניין פוליטי, זאת אומרת מלמעלה בעצם בקריצה או בהוראה, השלטון אומר, עזבו אותם, שיהרגו אחד את השני? אני לא יודע אם בקריצה, אני יודע שיש פה מדיניות. המדיניות אומרת ככה, החברה הערבית היא חברת שוליים, החברה הערבית, אנחנו לא נשקיע בה את המשאבים הנדרשים, אם דין קלנסווה זה לא דין כוכב יאיר, דין קלנסווה זה לא דין נתניה, ולכן הפעילות השיטורית בתוך החברה הערבית היא בעצימות נמוכה, ולכן ההשתוללות של הפשע. וזה פוליטי, פוליטי מבחינת מדיניות, לא פוליטי מבחינת שיש אנשים שבאים... ומילה, עוד מילה אחת... אני לא מאמין בגרסה שיש אנשים שיושבים ואומרים, תשמעו, בואו נעלה את רמת הפשיעה בתוך החברה הערבית. אני לא הגעתי לשם. אני עדיין בשלב שאומר, חוסר המדיניות הזאת, האי-טיפול הוא המניע שלו, זה לא לתת לאזרחים ערבים זכויות שוות. אי אפשר להיפרד מהרעיון הזה, רידה,
לפני ששואלים, האם יש גם משהו בניהול, בניהול, אני יודע איך לקרוא לו, החמולתי של חלק ניכר מהיישובים הערבים, שמוביל גם להתנהלות כזאת ברחובות? לא רק עניין של חמולתי, זה עניין של גם המנגנון של... או בניהול לא תקין, בקיצור, במילים פשוטות. לא, אני אומר, אני לא מחלק את זה שווה בשווה בין המדיניות של הממשלה לבין מה שקורה בתוך החברה והאחריות החברתית. אני אומר, למדיניות הממשלתית יש אחריות כוללת על מה שקורה אצל כל האזרחים, מה שקורה בטייבי ומה שקורה בכפר סבא, אבל גם יש לנו אחריות חברתית לטפל בנושאים שאנחנו כן יכולים לטפל בהם, וכאן לפחות המרכז שלנו רוצה שהחברה הערבית לא תשים את כל הנטל על הנטל הוא קיים על המדינה, אבל אנחנו רוצים לעשות משהו שלא קשור למדינה. אנחנו אומרים יש לנו יכולות, אנחנו יכולים להתארגן פנימית, אנחנו יכולים בעניין של חינוך, עניין של נוער ודברים אחרים, עניין של מרחב ציבורי, זה הדברים שלנו. בואו נטפל בזה, לא נמתין למדינה. נראה שיש כאן צירוף של אינטרסים שליליים, כנראה משני הצדדים, שמוביל גם כן לתופעה הזאת. לפחות אני מסתכל על העניין החיובי, אני רוצה שהחברה שלי תעשה את המוטל עליה, ואנחנו נבקש ונדרוש מהממשלה, ויש סימנים של לתוששות, גם בעניין הממשלתי, כמעט כל המפלגות מדברות על הנושא, ראש הממשלה מדבר על הנושא, בינתיים עניין של הצהרות, אנחנו רוצים שהצהרות האלה אחרי הבחירות יתורגמו. מיום רביעי הכל הולך להשתנות, הכל הולך להשתנות, סתם, אל תאמין. נקווה יחד, אני מאמין ביכולת של החברה, כן. תודה רבה רידה, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה, להתראות.